טוב, אז כמו שהבטחתי לכם, אנחנו הולכים לעבור על הסעיפים שיעזרו לכם להצליח בעסק שלכם. זה לא משנה אם אתם שכירים שרוצים להיות עצמאים, פרילנסרים שרוצים לפתוח עסק, בעל עיסוק שרוצה להפוך להיות בעל עסק, או בעל עסק שרוצה להפוך להיות בעל חברה. העקרונות הם אותם עקרונות, ולמעשה אצלנו באוניברסיטה אתם הולכים למצוא עולם שלם של ידע ומידע מעשי ופרקטי, שבאמצעות שימוש ולו בקורס אחד כבר יביא אתכם אל ההצלחה שלכם. בכל פעם אני אספר לכם על קורס אחד ומה הקורס הזה יכול לתת לכם. למעשה אני לא אפרסם לכם את הקורס, אני אתן לכם טיפ מהקורס, מה אתם יכולים להרוויח מאותו ידע ולהשתמש בו על מנת להצליח יותר טוב. כמובן כמו כל דבר אחר בחיים, יש כאלה שהם יותר טובים בכספים ופחות טובים בכוח אדם, יש את אלה שהם יותר טובים בכוח אדם אבל פחות טובים בשיווק, יש את אלה שהם יותר טובים בשיווק אבל פחות טובים בשיווק דיגיטלי. בדיוק בשביל זה אתם הולכים להיכנס לעולם שלם של ידע, ואני אנחה אתכם בדיוק מה צריך לעשות בעסק ומה הם השלבים שאני חושב, מה אני רואה לנכון, אחרי שטיפלנו עד היום ב-35,000 עסקים רק בישראל. אז בואו נצלול לעומק. והקורס הראשון שאני רוצה לדבר איתכם נקרא סודות המצליחנים. מצאתי שישנם נוסחאות למצליחנים. מצליחנים פועלים וחושבים באותה דרך. הכלל הראשון שאני אדבר איתכם עליו הוא למעשה לקום בזמן. מצליחנים קמים מוקדם ולא מאחרים לאף פגישה. עמידה בזמנים זה אחד הדפוסי פעולה של מצליחנים שגורמים להם להצליח בכל דבר. אני כרגע סיגלתי לעצמי שעת השכמה של 5:30 בבוקר, אמרת שיהיה לי זמן לעשות גם כושר, לדאוג לגוף שלי, גם לדאוג למשפחה שלי, לעזור לילדים להתכונן לבית ספר, וגם להספיק להגיע לפגישה הראשונה שלי עוד לפני 8 בבוקר. ככה אני מספיק יותר, כי לישון מאוחר זה מקסימום לראות עוד פרק בנטפליקס של משהו שאנחנו אוהבים, לא שיש בזה משהו רע, אבל זה לא יבוא לחשבון ההצלחה שלנו. בקורס סודות המצליחנים תלמדו עשרות עקרונות שונים שעוזרים למצליחנים להצליח, ולכן הם משיגים תוצאות שלאחרים אין. הקורס הבא שאנחנו מדברים עליו נקרא קורס יעדים ושאיפות, גם אותו תמצאו באוניברסיטה. הקורס הזה ילמד אתכם למעשה איך בונים תוכנית אסטרטגית. כל עסק מנצח בזכות האסטרטגיה שלו, ולא רק בזכות הרעיונות הטובים שהיו לכם. מהם יעדים? מהם השאיפות שלכם? מה המדיניות? מה הסטטיסטיקה שתעקבו אחרי הקורס? האם ידעתם שלכל פעילות צריכה להיות סטטיסטיקה שבה אתם עוקבים אחרי התוצאות? זה לא משנה אם אתם עושים דיאטה או מודדים עובד או פעילות, לכל דבר צריך להיות גרף התקדמות עם מדדים כמותיים שאליהם אתם שואפים להגיע. בלי זה אתם לא תדעו לאן אתם מתקדמים, כי מה שאתה לא מודד אתה לא יכול לנהל. זה כלל שאתם כבר מיד יכולים ליישם אותו, כי מה שאתם רוצים לשפר אתם קודם כל צריכים לדעת איך למדוד אותו, ואת זה אתם תלמדו בקורס יעדים ושאיפות. מיד לאחריו הגיע הזמן לצלול פנימה לקורס שיווק שנותן תוצאות. ישנם 5 שלבים מדויקים לפיהם עושים שיווק בעסק, והם בידול, מיתוג, יחסי ציבור, קידום ופרסום. הטעות הנפוצה של רוב בעלי העסקים שהם רצים לפרסום והולכים לפייסבוק ולאינסטגרם ולגוגל ושופכים המון המון כסף, אבל בשורה התחתונה לא רואים תוצאות. והנה הטיפ שלי אליכם בפרק הזה. מה שאתם צריכים לעשות קודם כל זה קצת לגרד בראש ולהגיד במה אני הולך להיות שונה. מה הולך להיות שונה אם אני משרד רואי חשבון, אם אני הולך להיות גרפיקאי, אם אני הולך לעסוק בבניית אתרים או בכל תחום אחר, במה אני הולך להיות שונה. כי אם לא מצאתם במה אתם הולכים להיות שונים, אתם הולכים להוציא המון המון כסף על פרסום ולתת הרבה מאוד הנחות. בקורס שיווק שנותן תוצאות תקבלו לא פחות מ7 צורות שונות של בידול שילמדו אתכם מה אתם יכולים לעשות על מנת לקדם את עצמכם. ולגבי פרסום, תשכחו רק מפייסבוק ומאינסטגרם, ואתם מיד תעברו לקורס שנקרא 123 שיטות שיווק לעסק שלכם. למעשה חקרנו ומצאנו ובדקנו, והגענו למסקנה שקיימות 123 שיטות. ספרנו בעצמנו, יש את הרשימה אפילו בקורס, 123 שיטות פרסום לעסק שלכם. פליירים, מגנטים, פרסום על רכבים, שיווק מפה לאוזן, גוגל, הם רק 5 צורות. דמיינו כמה צורות עוד תוכלו למצוא באותו קורס. תחשבו שמספיק שלקחתם משם 5 או 6 פעולות חדשות שהמתחרים שלכם לא עושים, שאולי אתם פעם עשיתם וזנחתם, תתחילו לעשות אותה מחדש והגעתם לאיזשהו אוקיינוס כחול שלא היו לאחרים. אבל אי אפשר לדבר על שיטות שיווק בלי לעבור לקורס הבא שנקרא 28 שיטות שיווק מפה לאוזן. כולכם יודעים שהלידים הטובים ביותר זה לידים של חבר מביא חבר. אבל אם אנחנו רק נחכה ללידים מהחברים, התשובה היא לא. אני אתמול הוצאתי איזשהו קמפיין, כן, שמעתם נכון, קמפיין חבר מביא חבר עם בן אדם אחד שהוא באמת חבר שלי, שאומר, ילד, אני אשמח לעזור להפנות אליך לקוחות. אמרתי, באמת, אז בוא נעשה את זה בצורה מקצועית. ובאותו יום קיבלתי ממנו לא פחות מ-23 הפניות עם שם וטלפון של חברים שלו שאמרו, אני אשמח מאוד לפגוש את אלעד אדר.
גם את זה אנחנו נלמד ב-28 שיטות שיווק מפה לאוזן. אחד הדברים החשובים שאנשים לא מקפידים עליהם זה שיטת הגמול, וזה הטיפ שלי אליכם בנושא הזה. תבנו שיטת הגמול מאוד קלה, להגיד לאותו חבר, חבר יקר, על כל מי שתפנה לי תקבל סוף שבוע בצימר, תקבל 500 שקלים, תקבל סכום מסוים. אם אתם לא תגדירו את זה בצורה הזאת, זה באמת לא עובד. אבל האם שיווק נעשה רק שם, רק מפה לאוזן או רק בפייסבוק? התשובה היא לא. ולכן יש את קורס איך להגדיל את הכנסות העסק שלך. למעשה עסק מחולק ל7 דיוויזיות, 21 מחלקות ו-156 תפקידים, ובכולם אפשר לעשות קידום. הפקידת קבלה שלכם יכולה לידע כל בן אדם שמתקשר באשר לשירות המבוא, שמדבר עליו גם, איך אתם יכולים להזמין אליכם לקוחות לעסק. אתם יכולים למכור ספרים. כל תלפן יכול גם להשיג את האימייל של הבן אדם ולהגדיל את רשימת התפוצה, גם להציע פגישה, אבל גם להזמין לאחד משירותי המבוא שלכם. זה יכול להיות הרצאה, זה יכול להיות מפגש נטוורקינג, או איזשהו מדריך חינם שאפשר להוריד באינטרנט. הרעיון הוא שכל בן אדם אמור לעסוק בקידום בעסק שלכם. גם אתם, בכל פעולה שאתם עושים, צריך להיות סוג של קידום. ואני אתן לכם דוגמה ממש פשוטה. אימיילים אתם שולחים, סביר להניח שכן. באימייל יש דבר כזה שנקרא חתימה דיגיטלית, או בשפה המקצועית זה נקרא סגיר. סגיר זה באנר, שלצורך העניין יכול לפרסם את הכנס הבא שלכם, את ההרצאה הבאה שלכם, הורדה של האפליקציה שלכם, או כל דבר אחר שתרצו לקדם. תחשבו כמה אימיילים אתם שולחים ביום, תחשבו כמה אימיילים עוברים מאחד לשני, ואם האימיילים האלה יגיעו לאנשים הנכונים, הנה עוד דרך להגדיל את ההכנסות של העסק שלכם בלי להוציא עוד כסף על פרסום. כלי מדהים להגדלת ההכנסות שלכם הוא הקורס הבא של איך ליצור הרצאות מבוא. אין דרך טובה יותר ללקוחות שלכם אשר לפגוש אתכם פנים מול פנים. אמנם אנחנו בעידן של פייסבוק ויוטיוב וגוגל, ואפשר לראות מלא הרצאות, אבל עדיין אין תחליף לזה שבן אדם יכול לפגוש אתכם במפגש של מקצוענים. בן אדם שמעביר הרצאה הוא בר סמכות. הבעיה היא שרוב האנשים לא יודעים איך לייצר קהל שיגיע להרצאות, ומאותו קהל איך להמיר אותו לקהל של עסקאות. אז הטיפ שלי אליכם הוא קודם כל טיפ מאוד פשוט. אם אתם עושים הרצאות, בסוף כל הרצאה תחלקו משוב, ובמשוב תבקשו שמות של 3 אנשים שהייתם שמחים שיגיעו להרצאות הבאות. רק הטיפ הזה בממוצע מייצר לי אורח וחצי בהרצאה הבאה מכל אורח שנמצא בהרצאה, כך שאם יהיו 30 איש, בהרצאה הבאה יש לי 45 אנשים להתקשר ולהזמין אותם, והנה טיפ נוסף בשבילכם. אבל אי אפשר בלי להתייחס לקורס הבא, והקורס הבא נקרא כלים לשיווק, איך לא, ברשתות חברתיות. פייסבוק, גוגל, אינסטגרם ויוטיוב הם חלק מחיינו. ואם לא נדע איך להשתמש בהם נכון, באמת שאנחנו מחוץ למשחק. היום זה העולם שבו אנחנו חיים, ולא משנה במה אתם עוסקים. בקורס שיווק ברשתות חברתיות לומדים מהו SMA, Synergy Marketing. Synergy מהלשון סינרגיה, לשלב בין דברים. 1 ועוד 1 שווה 3 או 11. והרעיון הוא ללמוד בעצם 6 שלבים שונים שיעזרו לכם איך למשוך אליכם אנשים ואיך לגרום לזה שהם יהפכו להיות בסוף האוהדים שלכם, מדורת השבט שלכם, המעריצים שלכם. איך לבנות איתם רצף של know, like ו-trust, ולמעשה לגרום לזה שהם בסופו של דבר יהיו מעוניינים בשירותים שלכם. אז זה מה שאתם תלמדו בקורס כלים לשיווק ברשתות חברתיות. אבל בסופו של דבר, אותם אנשים שפגשו אתכם באינטרנט רוצים להגיע לכם לעולם הפיזי, ותתפלו, אבל עדיין מעטים סולקים את הכרטיס אשראי לבד באינטרנט. לכן יש לנו את קורס עריות הטלפון. עריות הטלפון ילמד אתכם, כשקיבלתם את הליד, איך להוציא ממנו את העסקה, איך לקחת מישהו מתעניין למישהו משלם. אחת הטעויות שאנשים עושים, הם לא עובדים עם תסריטי שיחה מובנים, והם חושבים שתסריט שיחה הוא משהו באורך של חצי עמוד. אנחנו בנינו תסריטי שיחה של 80 עמודים, שכוללים טראבל שוטר, שאלות ותשובות. מהם אותם תשובות אופטימליות שגורמות לכם לסגור עסקאות ובכמויות? איך זה שיש נציג אחד שסוגר 6 עסקאות ביום, ונציג אחד שסוגר עסקה או 2 ביום, ונציג אחר שסתם שרף לנו 30 לידים? ההבדל הוא לתת את התשובות המושלמות ביותר, וזה אתם תלמדו בקורס עריות הטלפון. אבל מה לעשות שלא כולם סוגרים בשיחה הראשונה? למעשה, בין הפולו-אפ החמישי ל-12 רוב העסקאות נסגרות, ובשביל זה יש לנו את קורס אומנות הפולו-אפ. כל כולו עוסק באיך לעשות פולו-אפ על הבן אדם, בלי להמיס את עצמך ובלי שהוא יקרא לך סטוקר. אפשר לעשות פולו-אפ באימיילים, בסלפי וידאו, ב-SMS'ים, בוואטסאפים. אחד הפולו-אפים הטובים שאני יכול להגיד לכם, שאני משתמש בהם הרבה, זה בסיפורי הצלחה. תודה לאל, כאן בסקסס יש לנו מדי יום סיפורי הצלחה חדשים.
אני משתמש באנשים שהיו לפני יום, יומיים, אולי חודש או שנה, לשלוח סיפור הצלחה לבן אדם מאותו תחום. רק היום הייתה פה גרפיקאית ששלחה לנו סיפור הצלחה מדהים, איך היא הכפילה את ההכנסות שלה בחודש הראשון, ומיד חשבתי איזה גרפיקאית הייתה שהתלבטה עדיין לגבי התהליך. השתמשתי באותו סיפור הצלחה והיא מיד התעניינה לראות איך להגיע לפגישה חוזרת. אז זה הטיפ שלי אליכם, אבל כמובן זה לא תחליף לעשות קורס של אומנות הפולו-אפ. ואז עשיתם פולו-אפ טוב והבן אדם מגיע אליכם. נחשו מה? זה הזמן ללמוד את קורס מכירות בליגת הגדולים. מכירות בליגת הגדולים ייתן לכם את כל הכלים שאתם צריכים בשביל לסגור ולמכור בכמויות. ואני יודע על מה אני מדבר, כי אני באופן אישי מוכר בשבוע בממוצע בחצי מיליון שקלים. ולהזכירכם, אני מנכ"ל החברה, אני לא איש מכירות, זה פשוט המכירות שיוצא לי לעשות ככה לדרך. אם אתם רוצים לדעת איך למכור ובכמויות, כדאי שתצפו בקורס מכירות בליגת הגדולים. בוא אני מלמד לדוגמה 5+1 שיטות להגדלות מכירה. זה שבן אדם קנה מכן, זה עוד לא אומר שהוא לא מעוניין לקנות עוד שירותים. מתי ואיך אפשר לעשות הגדלות מכירה, איך לטפל בהתנגדויות, איך לטפל בהתנגדויות בנוגע לכסף, וכל הדברים האלה עוזרים לנו למכור הרבה יותר. אבל מה לעשות שיש אנשים שמתנגדים סדרתיים, סוקרי שווקים, אלה שצריכים עכשיו להתייעץ עם האישה שלהם, או חייבים לישון על זה. בשביל זה יש לנו קורס שלם שנקרא נוקאוט להתנגדויות. נוקאוט להתנגדויות, קורס שנותן לכם כלים מעשיים, 150 טכניקות שונות, איך לטפל בכל התנגדות. זה אומר שאם יש התנגדות שמישהו אומר יקר לי, אתם תקבלו מעל 8 כלים שונים איך לטפל ביקר לי. מישהו שאומר אני חייב לדבר עם בת הזוג שלי או אפילו עם הרב שלי, אתם תדעו בדיוק איך לטפל בו. ודרך אגב, כשאתם מטפלים בהתנגדות, אני אתן לכם אחד מהטיפים שאנחנו מלמדים באותו קורס, רק הטיפ הזה כבר שווה לכם את כל הוידאו הזה. אחת השאלות שמישהו אומר, תשמע, אני מתלבט, אני מעוניין לסגור עם מישהו שהוא המתחרה שלך. אז אני אשאל אותו שאלה מאוד פשוטה, אני אומר לו, תגיד, מי 1 עד 10, איזה ציון אתה נותן לו? הרי פגשת אותו. אז הוא אומר לי, האמת הוא לפחות 8. אני אומר, ומה היה חסר לך כדי שהוא יהיה 10? אז הוא יגיד, תשמע, לדעתי הצוות שלו קטן מדי והוא לא מספיק גדול כדי לתת לי שירות, זה הדבר היחיד שהפריע, אחרת הוא היה 10. אמרתי לו, מדהים, אני שמח שאתה אומר לי את זה, בגלל זה אנחנו חברה של 50 איש, בזמן שאתם צופים בסרטון הזה, אני לא יודע, עד שתסיימו את הצפייה אולי זה כבר יגדל. מי 1 עד 10 היא שאלה שעוזרת לכם לעבור הרבה מאוד מחסומים. בן אדם שאומר, אני כבר עובד עם מישהו בתחום המחשבים, ואני טכנאי מחשבים, אז אני אשאל אותו, תגיד, הטכנאי מחשבים שלך, מי 1 עד 10, איזה ציון אתה נותן? זאת אומרת, אני נותן לו 8, אני אומר, מה חסר לו בשביל שיהיה 10? הוא אומר, הוא לא עונה מספיק מהר לקריאות. אומר לו, בגלל זה הצוות שלנו קרוב יותר, אמרת שהחברה שנותנת לך שירות היא בראש העין ואתה בתל אביב, אנחנו פה בתל אביב, יש לנו גם צוות פי 2 יותר גדול, ניתן לך שירות הרבה יותר מהיר. השאלה של מי 1 עד 10 היא רק חלק אחד קטן מאוד מתוך 150 כלים שונים שלומד אתכם בנוקאוט להתנגדויות. אז עכשיו הגדלתם את העסק שלכם, עשיתם שיווק, עשיתם מכירות, יש לכם בידול, וזה הזמן כרגע ללמוד את השלב הבא, איך ליצור יחידת אליט בעסק שלכם. איך למעשה בונים קבוצה. ואני כן, כמו ששמעתם בסרטון הקודם, מעסיק כמעט 50 עובדים שכירים. אני לא עובד עם פרילנסרים, אני לא חושב שבתחום הייעוץ זה יעיל. אני רוצה איכות ולבנות יחידת אליט. על מנת לדעת איך לבנות את אותה יחידת אליט, כל מה שאתם צריכים לדעת זה איך מגייסים, איך מראיינים, איך בכלל מקבלים הרבה קורות חיים שיהיה ממה לבחור. לקוחות רבים שלי באים ואומרים, תשמע אלעד, אין לנו בכלל קורות חיים, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אנחנו אפילו כתבנו ספר של 28 שיטות יעילות למצוא כוח אדם. מה השיטות של מחוץ לקופסה ולא לפרסם באיזה פורטל שיעזרו לכם לקבל שפע של קורות חיים כדי למצוא את כוח האדם שאתם צריכים. טיפ אחד שאני אתן לכם לגבי רעיונות עבודה זה תבדקו את הפרודקטיביות של הבן אדם. אל תשמעו את הסיפורים, איפה הוא עבד ומה הוא עשה, תשאלו דבר אחד, כמה יצרת? אם לצורך העניין היא הייתה פדיקוריסטית, כמה אנשים קיבלת ביום? אם זה שליח פיצה, אני רוצה לדעת כמה משלוחים הוא חילק ביום ואיך זה ביחס לאחרים. רק אם אתם תיקחו ותשבו את זה למישהו אחר, אתם תוכלו לדעת אם הבן אדם היה יצרני או לא. אם אתם רוצים לדעת איך לעשות בדיקת פרודקטיביות, כדאי מאוד שתתחילו את הקורס איך ליצור יחידת אליט. וזה הזמן לקורס יסודות ההתארגנות. זוכרים אי שם למעלה בסרטונים שאמרתי לכם שיש 7 דיוויזיות, 21 מחלקות ו-156 תפקידים? ובכן, הדבר הזה הוא כמו תזמורת, ואם כלי אחד הוא קצת חורק, כל התזמורת נשמעת לא טוב. למעשה ארגון הוא חזק במידה שבו החלק הכי חלש בו. למעשה אם יש חלק אחד חלש הוא מחליש את כל הארגון, אם יש עובד אחד לא יעיל,
החוסר פרודקטיביות שלו משפיע על כל הארגון. איך בונים עסק מאורגן, כזה שמנגן כולו ביחד, זה אומנות. אני יכול להגיד לכם שזה אחד הדברים שלקח לי הכי הרבה זמן ללמוד, אבל ברגע שלמדתי את זה, זה הדבר הכי מתגמל בעולם. אני יכול לצאת לחופש, בעודי מצלם לכם את זה, אני בקרוב עומד לצאת לחופשה באלפים השוויצרים עם פורש, למבורגיני ופרארי. דרך אגב, זה חלק מהדברים שאנחנו עושים פה בסקסס עם הלקוחות. אני יודע לצאת לחופשה עם המשפחה שלי, וכן, אני גם יודע מתי לסיים מוקדם את העבודה. כל זה בגלל שהעסק שלי מאורגן. ואם העסק שלכם מאורגן, יהיה לכם חופש ורווחה, ואם תחשבו על זה, המילה עצמאי מגיעה מהמילה עצמאות, לא מלהיות חמור בעבודה. כשאתה לא מאורגן, אתה חמור, אתה עובד הכי קשה, כל הבעיות מתנקזות אליך, אפילו אם נגמר הנייר טואלט בשירותים או אין דיו למדפסת, בסוף באים אליך. עסק מאורגן זו המהות של להיות בעל עסק. על מנת לעשות את זה נכון, אתם חייבים לקבל את הכלים. טיפ אחד מאוד מאוד חשוב זה לכתוב הגדרות תפקיד לכל דבר. לכתוב לכל בן אדם הגדרת תפקיד שכוללת בתוך הגדרת תפקיד, אותה הגדרת תפקיד שנקראת כובע, מדיניות. ואין שבוע שאנחנו לא כותבים מדיניות ונהלים חדשים לעסק שלנו. בכל פעם שמשהו קצת מתפקשש, תכתבו נוהל ומדיניות, לאט לאט יהיה לכם אנציקלופדיה. היום אצלנו, אחרי שאני בייעוץ 19 שנה, יש כבר 1,500 נהלים כתובים, ועדיין אנחנו ממשיכים לכתוב בכל שבוע. תבואו אליי למשרד, תתקילו אותי, תגידו, אלעד, מה הנוהל שכתבת השבוע? ואני אראה לכם, כי אף פעם אין מספיק לארגן, תמיד יש לארגן עוד, כדי לזכות בעוד רווחיות ובעוד נחת. ואחרי שהרגענו כמו שצריך, הגיע הזמן שאתם תלמדו לנהל כמו שצריך, ובגלל זה שלנו להיות קורס כלים להצלחה בניהול. קורס כלים להצלחה בניהול עוזר לכם ללמוד איך להיות מנהלים מוצלחים, עוזר לכם לדעת מה לבקש מהעובדים שלכם, עוזר לכם לא להיות עמוסים, אלא שעובדים יגיעו לכם עם פתרונות במקום בעיות. עוזר לכם ללמוד עם איזה סטטיסטיקות לנהל את העסק, איך לפתוח את הבוקר שלכם, איך לנהל את היומן שלכם, מה בכלל הדברים שאתם אמורים לעשות. אחד הדברים שאני רואה זה שהמון בעלי עסקים הם למעשה ממלאים תפקידים של שכר מינימום. ולמה? כי הם לוקחים לעצמם תפקידים מאוד מאוד קטנים שאנשים אחרים לא עושים אותם בצורה טובה. אבל לא תפקיד קטן ועוד תפקיד קטן מונע ממך מלעשות את הדברים החשובים. רוב בעלי עסקים אין להם זמן לא לאסטרטגיה, לא לפיתוח עסקי, לא לעבור על דוחות, לא על בנקים, ולמעשה בסופו של דבר זה מה שמשאיר אותם במקום ומשאיר אותם קטנים. אז בבקשה מכם, צפו בקורס כלים להצלחה בניהול כדי שנוכל לעשות ביחד כמה שיותר כסף. ואז כשעשינו כל כך הרבה כסף, נחשו מה? קורס ניהול פיננסי יעזור לכם להימנע מטעויות בניהול כספים, ממה לעשות בכלל עם הכסף, כמה כסף להשקיע בקידום, כמה כסף להשקיע בפרסום, כמה כסף להשקיע בכוח אדם, מתי זה הזמן לצמצם, מתי זה הזמן לייעל, איך להתמודד מול בנקים, והנה טיפ בשבילכם. לאשראי אין שום קשר לכמה כסף יש לכם בבנק. לאשראי יש קשר רק לדבר אחד, להתנהלות שלכם מול המוסדות הפיננסיים. ככל שאתם תנטעו בהם ביטחון יותר טוב, ותדעו להימנע מחריגות, או לפחות מבעוד מועד תיידעו שאתם עומדים להיות בחריגה, הבנקים יסתכלו עליכם אחרת לחלוטין. כסף הוא דבר שצריך לעבוד בשבילכם. אני כל בוקר פותח את הבנק, עושה תזרים מזומנים, ושולח את הכסף שלי לעבודה. הכסף שלי הוא עובד בשבילי בדיוק כמו שכל אחד אחר מהעובדים שלי עובדים. אל תסתכלו על הכסף כמינוס או פלוס, כי זה הסתכלות של שכיר. אני מסתכל איך הכסף שלי יכול לעבוד בשבילי, שכל שקל יחזור אליי עם חברים. ואם אתם רוצים לדעת מה הטיפ שלי אליכם, תעשו תזרים מזומנים כל יום. תהיו עם היד על הדופק, תמדדו אותו שבועית, תמדדו אותו יומית, תמדדו אותו חודשית, רק ככה תהיו בשליטה מלאה. אז אני לא יודע מה איתכם, אני מחכה לראות אתכם באוניברסיטה, וכל חודש הולך לעלות קורס אחד נוסף על כל אלה שאמרתי לכם. עכשיו תגידו לי אתם, אם אתם הולכים ללמוד את כל הכלים שכרגע סיפרתי לכם, מי יכול עליכם? אתם תהיו סופרסטארים בתחום שלכם, כל מה שנשאר לכם זה ללחוץ פה למטה ולהתחיל את ההרפתקה שלכם. אני מחכה לכם באוניברסיטה.